אני מכינה את הכל, את כל מה שאתם רואות כאן אני מכינה. יש לי מטבח שאני עובדת והמטבח שלי הוא מאוד פשוט. הוא פשוט כי אין לי טכנולוגיה. כל מה שאני צריכה ברמה גבוהה שיהיה לי נוח. אני מנסה כל הזמן, אני לומדת. תבלינים שלמים, הכוונה של קינמון זה יהיה מקלות קינמון, או וניס, תרמילי וניל, או אניס, או ציפורן, או מל, או פלפל שחור, לעולם אני אשתמש בשלם.